יאללה יאללה, זה על הראש, הראש, הראש. תביא קפה, מה זה מכשול? זה על הראש, הראש תוריד. אז חכה, תן מרחק. תן מרחק. אני אצלם בווידאו. תצולם את כל הזמן. לא, תורידי ראש, ראש למטה. אני יודע שקשה לכם להוריד את הראש, להוריד את הראש. להוריד את הראש. קוראים לזה כיס דמד. להוריד את הראש. רגע, צאו, סתכל עליי.